pot. Bulbul. Zain. Tahat. זה משהו אקספרימנטי כזה. מנובלים, ארורים, שתמותו, שתשרפו כולכם חרות חסרי אופי. ככה זה אצלנו בפרינג'. אין הרבה כסף. יש בעיה של קהל, אבל זה נושא מדהים. אחד הדברים שאני הכי אוהבת בפרינג' זה... מין. זה עובדה שאת מתאפרת לבד. עושים פרינג' בניקור פליקור, ממש מניב. אני מוכנה. אני נורא אוהב פרינג', במיוחד שזה בא בבגט כזה גדול עם העגבניה ועם קצת רוטב פרינג'. F-R-I-N-G-E, פרינג'. אתם יודעים שאנשים ממש אוהבים פרינג'? יש לי מלא חברים, באמת אוהבים פרינג', הם רוצים לבוא לראות פרינג', פשוט זה לא ממש יוצא להם. מה זאת אומרת תגדירי בחורה? מבחינת הגיל? אני בת 16, עוד מעט 17, ועוד נורא תמימה. די להצגות הבידור, השחוקות! דברו פרינג'. דברו פרינג'. דברו פרינג'. דברו פרינג'.